מכניסים, לא מכניסים אותם לעשי, שהארנק לא ייגנה והאישה לא תאנס. חרדים, סונים, אתיופים, הם גם קושים, גם אידיוטים, למה להרוג אישה במקום לתת לה לפרנס? שער כל עד אסון את השער, זה חבל ומיותר וגם טיפשי. כי כשטיפול פה הפצצה, אז כל סקטור וקבוצה יהיו ענן אחד של אפר אנושי. כולם! בפצצה נמות כולנו יחד, נשתש לוי ומחייכים. בפצצה נמות כולנו יחד, אשכנזים עם מזרחים. דתיים עם חילונים, ימנים עם שמאלנים, עובדי קבלן עם קבלנים, מרכיבים ומסריחים, גם אם סננו משהו פחד, בפצצה נמות ביחד, כל ישראל כבן אחים. מתנחלים שונאים את אחמד, ואת מוחמד ואת אהד, שיעברו כבר לירדן, יש להם שם מדינה גדולה. מפיסטים הם שונאים אל לידו, אז כל סקטור קבוצה יהיו ענן אחד של אפר אנושי. בפצצה נמות כולנו יחד, איש השלבים ומחייכים. בפצצה נמות כולנו יחד, אשכנזים עם מזרחים. שדה שחור עמד כמו דם כאן, כל אחד בשק מזעקה. זה יהיה מצחיק מאוד עם ביבי, זה קשה שישרוד גם יצננו משהו פחד. זה נגמר.